אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות בשגל ספורט בעם, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. בשגל ספורט, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. מועדון קרב. קיקבוקס, K1, הדרכה מקצועית ואישית. רמה בינלאומית, לפרטים והרשמה, 050-5364-476. שלום לידי צופים יקרים וברוכים הבאים לאינטרקלאב מועדון קרב שנערך כאן בפברואר 2018 כאן בעמדת השידור אנוכי אלי לנדס לצידי אורי צבי. שלום אורי. שלום אליך ולצופים. אורי, אנחנו כבר בעיצומו של הקרב בין אורי בן הרוש, אורי בן הרוש ממועדון קרב בחולצה השחורה, מולו אנחנו רואים בחולצה האדומה בלבוש האדום בכלל את איתי שוורץ, חניכו של איטיאל, והשניים אורי כבר בקרב, חזק מאוד. כן, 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 כן. איתי שוורץ פה שלח סירה של אגרופים, צופה לפניו של אורי, אורי ממסגר, אבל בכל זאת היה לחץ אדיר. תשמע, אלי, שניים שאנחנו רואים אותם פעם ראשונה בזירה. יהיה מעניין מאוד לראות מה קורה ביניהם. ובינתיים, תראה, עבודה יפה מאוד, אין ספק עבודה יפה מאוד. שים לב להתחמקויות של אורי, איתי שוורץ לא שומר על הפנים, זה עלול לרדת לו ביוקר, בינתיים הוא זה שפוגע בפניו של אורי בלי סוף. מעניין אם זה יגרום לשינוי כלשהו. הקרב מתוכנן לשלושה סיבובים, ובואו נראה מה קורה. כן, איתי הולך על יותר כוח, אבל הנה תסתכל את אורי, שם חומק יפה מאוד, נכנס בטיימינג, בתזמון נכון, וזה מה שחשוב פה חברים להדגיש, הטיימינג של אורי פה הוא חשוב מאוד, הוא מצליח להיכנס נכון בזמן שאיתי מנסה לייצר לחץ אליו. כן, אתה יודע, איתי כרגע קצת נרגע. קצת ירד לו. איבד טיפה כן. אולי מהאוויר. כן? לא, לא יודע אם מהאוויר, אבל כנראה שהוא מרגיש שזה לא עובד לו, ואורי עכשיו מנצל את זה. ואיתי לפי דעתי חייב להיסגר טוב טוב עכשיו, כי מכה טובה של אורי בהחלט יכולה לגרום לו להפסיד את הקרב הזה. כן, כל מכה של איתי יוצאת, והנה תסתכל המתקפה הזאת של אורי, שם נתנה מכה חזקה מאוד, הנה עוד פעם, ועוד אחת לפנים, ועוד אחת, זה הולך להיות אורי כבר לא טוב. מבחינתו של איתי, שם הוא איבד את המומנטום, נסה לחזור, אבל הנה שוב מכה ומכה, עוד אגרוב ועוד אגרוב של אורי, תסתכל, הוא לוקח אותו לטיול ממש בין החבלים, והנה הקרב הזה אורי, נראה לי, מסתיים לו בנוקאוט. כן, כן, הנה השופט עצר את הקרב, בפינה של איתי, המאמן שלו בודק אותו, המכות האלה, צפיתי מראש שהקרוסים האלה בהחלט יורידו את איתי, כי איתי לא שמר על הפנים, וזה היה טוב מאוד. יכל להיות קרב בהחלט מאוד מאוד יפה, מאוד אין משמעותי. אין ספק, הוא התחיל טוב מאוד. כן, אורי כרגע ממתין בפינה הלבנה שאנחנו לא רואים. אנחנו חוזרים אל מרכז הקרב, אורי. כרגע איתי, כן. מרכז הזירה, איתי מצליח לחזור. להתאושש. מנסה, כן, אבל הנה אורי שם שולח אותו, לא אורי. לא יתן לו תפס את המנוחה. בדיוק. הנה שוב עוד מכה ועוד מכה, וכרגע איתי הולך אל הפינה והקרב הזה מסתיים לו. עם חיבוק יפה של השניים. כל הכבוד, בהחלט יפה. קרב יפה, קצר, אבל יפה. קצר וקולע. קצר וקולע. אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות בשגל ספורט בעם, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. בשגל ספורט, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. מועדון קרב. קיקבוקס, K1, הדרכה מקצועית ואישית. רמה בינלאומית, לפרטים והרשמה, 050-5364-476.